ביל קוסבי, אדם חופשי, חוגג את שחרורו. Today, innocence came to Mr. Cosby. הפרשה המובהקת ביותר של עידן מי טו בארצות הברית הגיעה לסיום מפתיע ומוזר. הרשעת קוסבי הייתה סמל לניצחון המאבק נגד תקיפות מיניות מצד גברים רבי עוצמה, כעת הכל התערער. We're going to begin tonight with breaking news about the disgraced comedian and television star Bill Cosby. As we come on the air, the 83-year-old is out of prison. Mr. Cosby, בגיל 83 קוסבי חוגג את ניצחונו וטוען, הייתי זכאי כל הזמן. This is for all the people who have been imprisoned wrongfully, regardless of race, color, or creed. Well, I'm not guilty. קוסבי אומנם לא אשם, אבל האם הוא זכאי? לפני 3 שנים קבע בית המשפט שקוסבי סימם ותקף מינית אישה בביתו. יותר מ-50 נשים אחרות סיפרו על מקרים דומים שבהם הבדרן האהוב אנס ותקף אותן. My mind is saying, move your hands, kick, can you do anything? I don't want this. Why is this person doing this? הטענות עלו בעבר וקוסבי חמק בכל פעם מאישום. באחד המקרים הסכים להעיד בתיק אזרחי בתמורה להבטחה כי לא יעמוד לדין פלילי, וזה בדיוק מה ששיחק לטובתו כעת. On Wednesday, Pennsylvania's highest court threw out that conviction, saying Cosby's due process rights were violated when he was charged. הנפגעות טוענות הוא אשם כשהיה, דבר לא השתנה בעובדות, רק בהליך המשפטי. He is a notorious rapist. And he just got away with it. Who's in trouble now? Theodore. Oh, good, because I thought it was me. ביל קוסבי היה אחת הדמויות האהובות בעולם הבידור. דמות האבא הכל אמריקני שייצג, והעובדה ששבר את מגבלות הייצוג של שחורים בטלוויזיה, הפכו אותו לאבא של אמריקה. עם השנים התברר לרבים כי מאחורי התדמית האהודה מסתתר אדם אפל ופוגעני, אבל קוסבי, בזכות הפרסום, הכסף והכוח, הצליח לחמוק. אתמול עשה זאת שוב. It's just astounding. It sends the message that the law is not on our side. Once again, women have been just thrown under the bus. ובאשר לקוסבי, נראה שהוא מתכוון להנות מהחירות המפתיעה שזכה לה. נתן גוטמן, וושינגטון.